Hey, hey, שיבדיבביל, הנה לנה אנג'ל ביל, והיום יש לנו 50 עובדות אליי שאף אחד לא מכיר. ואם אתם מכירים, מאיפה? נולדתי ב-1995 רחוק, בדיוק שיצא סרט אנימציית טוי סטורי. ולמרות זאת שאני זקנה בת 22, אני אוספת בבת. כל הילדות שלי בצהריים על השולחן היו ארבעה צלחות, בשביל אימא, בשביל אבא, בשבילי ובשביל ליאונרדו מצווה נינג'ה. במסיבת נבוגות בגנות כל הבנות היו נסיכות, קלות, פיות, ואני החלטתי שאני רוצה להיות דלי. דלי! לצערי אנג'ל ביל זה לא שם משפחה יפה שלי, כמו חשבו הרבה חברים שלי מיוטיוב. האמת היא זה שם של עולם דמיוני שלי מילדות. יש לי שלושה שיניים חלביות. האמת היא את לפני צבא היו לי ארבעה, והם עשו סוג של ריבוע, זה היה ממש ממש מגניב ומצחיק, ופשוט אל תעשו טעות שלי. אל תעשו שיניים בצבא. Hello darkness my old friend. אני כל כך אוהבת כל העולם הזה של מיסטיקה וקסם, ואם זה משולב ביחד עם סגנון אותי. יצורים הכי אהובים עליי זה אלבס, שדונים, תתקנו אותי אם אני אומרת לא נכון, ורפדים, אבל לא כאלה. כאלה. בגיל 6 באתי להורים שלי עם עובדה שאני אהיה כוכבת ואתחתן עם סיני. הכי הרבה אני רוצה לטוס ליפון, ואחר כך ביפן אני רוצה לראות את סטודיו גיבלי, כי שם יש עבודות של חייאו מיאזאקי, ואני מעריכה אותו כמו בן אדם, ואמן, בן אדם. כי רוב החיים שלי לאבא שלי היה שיער ארוך, אבל ממש ארוך. אז כנראה בגלל זה מודל יופי גברי שלי זה חתיך שיער ארוך. כנראה אני לא צריכה להסביר לכם איך הייתי מגיבה אם הייתי רואה מישהו חתיך עם שיער ארוך שהוא גם אסיאתי. לפעמים אני חוזרת על עצמי. די קשה לעצבן אותי, אבל יש שאלה אחת שמסוגלת לעשות את זה תוך שנייה. בשאלה הזאת, אפשר לשאול? נולדתי בעיר בשם בלץ שנמצא במולדובה, אבל אני לא מולדובית, אני רוסיה, הבנתם? בנפש אני ילדה בת 11, ואני אוהבת את זה. חיות אוהבות עליי זה כבשים וחדי קרן. טוב, כנפיים זה חלק בלתי נפרד ממראה שלי, אז אל תהיו מופתעים אם אתם רואים אותי הולכת ברחוב בנעליים של ג'רמי סקוט, מסתרקת עם אנג'ל טנג'ל, זה בסדר. אני כל הזמן חוסכת כסף למשהו חשוב, וכל הזמן מבזבזת אותו לשטויות שאני לא באמת צריכה. יופי לנה, כל הכבוד. אני אוהבת אוכל, בננות, אבטיחים, בטטות, אבוקדוים, והכי הרבה סושי. אני כל כך אוהבת סושי. אבל עוד יותר מאוכל, אני אוהבת אוכל חינמי. אז אם אתם רואים אותי ברחוב ואתם ממש ממש רוצים לשבת איתי לשיחה ולדבר ולא יודעים מה לעשות בשביל זה, פשוט תזמינו אותי לסושי. 90% שאני לא אגיד לכם לא. אני תמיד ממהרת לאנשהו ולא מסתכלת בחיים שלי שום דבר. אז תגידו על זה בבקשה, אבל ממש בבקשה, אל תשאלו אותי איך להספיק את הכל בחיים, כי אני לא יודעת. אני ממש ממש קלאמזית, במיוחד בזמן שאני מתרגשת. בגלל זה אם הפלתי משהו לידך או נפלתי בעצמי, כנראה I like you. ממש קשה לי להתרכז ו... במשהו אחד. לפי סרטונים שלי אתם רואים שבבית שלי תמיד נקי, באזור שמגיע אליו מצלמה. ומאחוריה עדיף לכם לא לראות. אבל יש לי שגיון אחד קטן, אני נורא אוהבת לסדר דברים לפי צבעי קשת. אני נורא נורא אוהבת סימטריה. למרות זאת שזה לא כזה מתאים לעולם האומנות ועיצוב, על הדרך אני בשנה שלישית של לימודי תואר לעיצוב גרפי בהתמחות איור, אז אם אתם צריכים לעצב ומהר, אתם יודעים למי לפנות. אני נורא אוהבת מכתבים ומתנות, זה למשל מכתבים מצופים שלי מרוסיה. אבל עוד יותר, אני אוהבת להביא מתנות בעצמי. אין בעולם הזה דבר יותר מהמם מחיבוק. צלקת ונקודת חן האלה ממש מסמלים אותי. בגלל זה הצופים שמכירים אותי הרבה זמן, מציירים אותי ככה. עיניים שלי מסוגלים להחליף צבע לפי תאורה, בגדים שאני לובשת ואפילו מצב רוח שלי,
אבל בואו נחליט שזה ירוק. אני אף פעם לא סגורה לצבע אהוב עליי, אבל יש שלבים מסוימים של צבעים שאני בטוח אוהבת. לא שמת לב שעובדה 31 לא קיימת. אני רוצה כלב או חתולה, אבל יצרוך היחיד שישרוד איתי זה קקטוס, וגם זה לא בטוח. אחרי שמצלצל שעון מעורר, בדרך כלל אני פשוט מחבא אותו וממשיכה לישון. כמה ממש מאוחר, מופתעת שאני לא קמתי בזמן שרציתי, ובטח זה השעון, הוא פשוט לא צלצל. ואני באמת לא זוכרת איך חיביתי אותו. אני כמעט לא משתמשת במשקפיים, שעונים או אוזניות לפי תפקידם האמיתיים, כי קודם כל זה אקססוריס. המניקיור הכי יפה בשבילי זה פרנץ', ואני רציני. אתם יכולים לצפות את הסרטים הכי מפחידים או דרמטיים בעולם. הפרצוף שלי כמעט לא ישתנה, אבל אם אתם תשימו סרט אנימציה, במיוחד דיסני או פיקסאר, פשוט תכינו טונה של טישו לידי. כי מההתחלה ועד הסוף של סרט אני פשוט אבכה. אני ממש אוהבת לצלם, במיוחד להצטלם, וכדי לא לפספס רגעים הכי מעניינים בעולם, אני תמיד לוקחת את המצלמה וטלפון. אבל איכשהו ברגע הכי לא נוחה נגמרת לי סוללה בהכל. אבל זה כבר סיפור אחר. אני כל כך אוהבת אינסטגרם! אפילו כשקיבלנו אפשרות להעלות תמונות לא ריבועים, המשכתי להעלות תמונות ריבועים! ואם אתה לא תירשם לאינסטגרם שלי עכשיו, אני לא אמשיך סרטון. אני לא יודעת לשקר! אני תמיד חלמתי על גיי בתקן של חברה הכי טובה שלי. אבל מצד שני, אם חבר שלי עכשיו עוזב אותי בגלל חברה הכי טובה שלי שהיא בעצם גיי, זה מעליף פי שניים. לפעמים אני חוזרת על עצמי. אני חושבת שאנשים הכי כישלוניים בעולם הזה קצת משוגעים, וזה טוב. אני נורא פוחדת מחושך, ובדרך כלל כשאני צריכה לעבור ממקום למקום דרך חושך, אני עושה את זה נורא נורא מהר, ובזמן הזה שרה, כי כשאני שרה זה לא כזה מפחיד. מגיל ממש ממש קטן, כל שנה אני מחכה לאירוויזיון, אני מתה לראות את זה, וחלום נראה לי הכי משוגע וגדול של ילדות שלי זה להשתתף ולשיר באירוויזיון. זה עדיין רלוונטי. אני אוהבת הייטרים שלי, ואני לא צוחקת עכשיו. זה אנשים שאשכרה עושים את זה מפורסמת. ועוד יותר, אני אוהבת מעריצים שלי. תודה לכם על הכל, תודה על לייקים שאתם שמים, על התגובות שאתם כותבים, על כל התמיכה שאני כל הזמן מרגישה, ואפשרות להמשיך לעשות דברים שאני אוהבת, כי אני יודעת שמישהו צריך את זה. ובטח שאני ממש ממש אוהבת יוטיוב. יוטיוב שינה את החיים שלי, הוא הרים ביטחון עצמי שלי, הוא עזר לי למצוא חברים חדשים, הוא שינה גישה להמון דברים במחשבה שלי, ואני מעריצה, מעריכה ופשוט אוהבת נורא מכל הלב את הפלטפורמה הזאת. כמו שאתם רואים באחד מהערוצים שלי, נתן לו בזה, יש לי כבר כפתור של 100,000, מתישהו אני מקווה גם לנו בערוץ הזה יהיה כזה דבר. אולי בהמשך נגיע גם לכפתור זהב, ואולי, אולי, עוד המון המון שנים נגיע גם ליוטיוב ריוויין העולמי. אבל גם אם זה לא יקרה, הצטלמנו בישראלי כבר. וזה הסרטון, אם אהבתם אל תשכחו לעשות לייק, להירשם לערוץ וללחוץ על פעמון כדי לקבל כל ההתראות חדשות לטלפון שלכם ראשונים. תכתבו לי בתגובות איזה מעובדות שסיפרתי היום על עצמי אולי מתחברים איכשהו גם עליכם, או שתספרו כמה עובדות מעניינות על עצמכם. ופה סיימנו, אנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי ביי.